בשלח, יש בה הרבה מאוד עניינים. אבל לפני כן, אני רוצה להגיד לכם משהו. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוקים דרך... אנחנו נמצאים פה בשלב מעבר. מה השלב מעבר שאנחנו בפרשה הזאת? מה יש הרי בפרשה? שירת הים, קריאת ים סוף, מה השלב, לאן, מה קורה פה? אם אתם זוכרים, אחרי שפרשת שמות, משה אומר לקדוש ברוך הוא, למה הראו את העם הזה, למה זה שלחתני? בפרשת וארא, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו את כל התוכנית של היציאה ממצרים. והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, זאת אומרת שחרור מיציאה למעבדות לחירות. ומה השלב השני? ונתתי, טוב, זה אותו שלב, ונתתי, והייתי לכם לאלוקים, שזה מעמד הר סיני. והשלב השלישי, עם התורה הזאת, והבאתי אתכם אל הארץ. עכשיו פה אנחנו יצאנו ממצרים, בדרך לאן? מתן תורה. זאת אומרת, אנחנו, שלב א' של התוכנית האלוקית תסתיים, השלב השני, בדרך למעמד הר סיני. כמה זמן לוקח מיציאת מצרים עד מעמד הר סיני? נו? לא, תגידו לי, אתם צריכים לדעת. 7 שבועות, 7 כפול 7, נכון? מיציאת מצרים, סופרים ספירת העומר עד מתן תורה. אז מדובר על תקופה מאוד קצרה. התקופה הקצרה הזאת של 49 יום עוסקת הפרשה שלנו. מאוד חשוב להבין את זה. כשהנביא אומר, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, על מה הוא מדבר? הוא מדבר על התקופה הזאת. למה? כי אחר כך הם נשארו במדבר בגלל חטא העגל. אז התקופה, התאורה, התמימה, שעם ישראל הולך אחרי הקדוש ברוך הוא בעיניים עצומות, זה התקופה הזאת. ופה בפרשה שלנו יש לנו כמה עניינים. עניין אחד זה קריאת ים סוף, צריך לברר מה העניין שלו. שירת הים, המן, המים שהיו מרים. מגיעים למראה, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, ובסוף, עמלק תוקף את עם ישראל. צריך לראות איך הדברים הללו קשורים לשלב הזה, הקצר כל כך של יציאת מצרים. אבל לפני כן, של בין יציאת מצרים למתן תורה. ולפני אני רוצה להגיד לכם משהו, תראו. הרי למה אנחנו סופרים את ספירת העומר? הרי הקדוש אומר משהו שהוא מאוד מאוד חשוב להבנה כל הסיפור הזה. אומר, הרי הקדוש, הייתה יציאה, פרשה הקודמת, מכת בכורות, עם ישראל יוצא ממצרים ביד רמה, דיברנו על פסח מצרים, איך היה? אור גדול הופיע באותו רגע, אור של גאולה, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, והאור הגדול הזה מוציא עם שבעצמו הוא שקוע בממתת שערי טומאה לחירות. האור הזה, אומר הארי הקדוש, הופיע ונעלם. ואתה עכשיו עם ישראל וכל אחד בכל השנים צריך לקנות לאט לאט בממתת ימים ובעצמו את אותה מדרגה, והוא יגיע אליה מכוחו הוא בחג השבועות, חג מתן תורה. עם ישראל עכשיו צריך לאט לאט לבנות את עצמו כדי להיות מוכן לקבלת התורה. זה תהליך מאוד מעניין שעם ישראל עובר אותו ומגיע אליו. כשנגיע למתן תורה נדבר על כמה ימים קודם מתן תורה. הנקודה הראשונה בפרשה זה קריאת ים סוף. עכשיו אני קורא לכם את הפסוקים, אם מישהו ישים לב, איפה הסוכריות שהיו פעם שעברה, אבל אם מישהו ישים לב מה הנקודה שאני רוצה לעמוד עליה, זה לא מסובך דרך אגב, קבל כמה סוכריות. אני קורא עוד פעם, ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרובו, כי אמר אלוקים פן ינחם העם בראותם מלחמה ושם ומצרימה, ויסב אלוקים את העם דרך המדבר ים סוף וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. עד כאן. מה הנקודה המוזרה, המעניינת שדורשת עיון? כן. לא. משהו בפשט. מה אתה אומר? זה עוד מעט נדבר, זה מה שגורם לפרעה, אבל יש פה משהו אחר, בפשט של המקראות. איזה שם הופיע פה? אלוקים. כל הזמן אלוקים. ולא נחם אלוקים.
כי אמר אלוקים פן ינחם, ויעשה אלוקים את העם. למה מופיע פה שם אלוקים כל כך הרבה פעמים? שימי, למה? אולי מידה מתוחה עליו. למה? זה ברגע שמתחילים לצאת ממצרים, אז יש הרבה מתנגדים לגאולה. יפה, יפה. יכול להיות, אבל אנחנו נלך בכיוון אחר. שם אלוקים מבטא את העולם הטבע. עכשיו תראו מה כתוב, ויהי בשלח פרעה את העם. זה שפרעה משלח את העם, זה בעיה. עכשיו אני רוצה להסביר לכם מה קורה פה. תבינו למה היה צריך את קריעת ים סוף. שוהם. היו שתי אפשרויות. היה אפשר ללכת ממצרים ישר. מה זה דרך פלישתים? זה דרך עזה. טיק טק טוק אתה בארץ ישראל תוך זמן מאוד קצר. מספר ימים. במקום זה הולכים, עושים איזה לופ כזה מאוד ארוך. למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה להסב את העם דרך פלישתים? פן ינחם העם, בראותם מלחמה ושבו מצרימה. אני רוצה אבל להעמיק בזה טיפה יותר. תראו, עד עכשיו, מי שבעצם הוציא את עם ישראל ממצרים זה פרעה. פרעה מוציא את עם ישראל ממצרים. ויהי בשלח. הרי מי נתן להם רשות אחרי מכת בכורות לצאת? פרעה. אם הם היו הולכים בדרך הקצרה, המהירה, ונכנסים ישר לארץ ישראל, אז הרושם שהיה נשאר לדורות, שהיה איזה טראמפ כזה במצרים, שהוא החליט בשלב מסוים לתת לעם ישראל לצאת, ובזכותו אנו באנו ארצה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? עכשיו תראו, יש גם עוד דעה, במחקר הארכיאולוגי אומרים שהיו תחנות ממצרים עד ארץ ישראל, לאורך קו הים של ים סוף, של דרך פלישתים, היו משמרות של המצרים. אז עם ישראל היה מגיע למחסום הראשון, אומרים, רגע, מה אתם עבדים, למה ברחתם? אומרים, לא, יש לנו אישור, מי נתן את האישור? פרעה. פותחים את השער, ממשיכים, עוד פעם מחסום, פרעה, מראים את האישור, נכון? אז מי יוציא? פרעה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא עושה דבר שהוא לא הגיוני. ויעשה אלוקים את העם, הוא עושה מין לופ, לכאורה, הפוך, בחזרה אל מול מצרים. הרי מה פרעה אומר? נבוכים הם בארץ. אז הקדוש ברוך הוא יוצר עימות מכוון בין עם ישראל לבין המצרים. כתוצאה מהעימות הזה, קריעת ים סוף, לא פרעה הוא זה שהוציא את עם ישראל ממצרים, אלא למרות שפרעה ניסה למנוע את יציאת ישראל ממצרים, עם ישראל יצא בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שהוא יצא. מה קורה בעצם בקריעת ים סוף? קוראים שני דברים מאוד מרכזיים. הגמרא אומרת שעבד משתחרר או כאשר האדון שלו משחרר אותו, או, מי יודע? עוד אחד? מיתת רבו. אם האדון שלך מת, אתה חופשי. עם ישראל רואה את מצרים מת על שפת הים, באותו רגע הוא באמת חופשי לגמרי. אבל יש בעיה. יש בעיה קטנה, גדולה. עם ישראל יוצא ממצרים, והמצרים רודפים אחריו. עכשיו הקדוש ברוך הוא צריך לעשות נס. אתם זוכרים? עד עכשיו אמרנו שכל מכות מצרים הייתה להם מטרה בעיקר אל מול המצרים. אתה אמרת מי השם אשר אשמע בקולו, וידעו מצרים, מכות אחרי מכות. עם ישראל לא היה בעניינים. פה זה פעם ראשונה שצריך לקבל החלטה בשמיים. אנחנו צריכים לעשות נס לעם ישראל ולא למצרים. המצרים יתבעו. מגיעים למצרים, פתאום מה אתה רואה? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, נכון? למה המלאכים שהם שואלים את הקדוש ברוך הוא, למה אתה קורע את הים למצרים, לעם ישראל ולא למצרים, לא שאלו את השאלה הזאת במכות מצרים, כי במכות מצרים לא הייתה התנגשות. במכות מצרים נתנו מכות למצרים, לא נורא, יותר טוב אפילו. אבל כשאתה רוצה להפלות את עם ישראל לטובה, אז באים המלאכים אומרים בזכות מה? אז בנקודה הזאת המלאכים
טמאים, הרי גם עם ישראל שקוע במ"ט שערי טומאה. ובנקודה הזאת יש נקודה מאוד מאוד חשובה. משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא וצועק, המצרים רודפים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וייסעו. מה רש"י אומר במקום? מה זה מה תצעק אליי? מישהו זוכר בעל פה? מה הוא אומר לו? למדנו שהיה משה עומד ומתפלל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא עת אתה להעריך שישראל נתונים בצרה. דבר אחר, מה תצעק אליי? עליי הדבר ולא עליך וכו' וכו'. הזוהר הקדוש, הרי צריך לשאול, גם למה הים לא נפתח מיד, נכון? למה הוא לא נפתח מיד? הוא לא נפתח מיד כי יש בעיה, עם ישראל הוא בעצמו. מה זה עלה על עובדי עבודה זרה? זאת אומרת, המצרים וישראל נראים אותו דבר. הזוהר הקדוש מסביר את מה תצעק אליי בצורה קצת שונה. אומר הזוהר, מה תצעק אליי? לא בצעקת תליה מילתא, אלא בעתיקה תליה מילתא. מה מתכוון הזוהר? מה הכוונה? מה זה עתיקה? עתיקה קדישה. אתם אמורים להכיר את עתיקה קדישה, אתם יודעים מאיפה? הספרדים, לא אשכנזים, מהתשליך. התשליך אנחנו את כל התיקוני אומרים שם. אבל העתיקה קדישה, אנחנו רגילים להתחיל את ההשתלשלות של העולמות, נכון? באצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אדם קדמה, מעליו. יש שלב, שוהם, שנקרא עתיקה קדישה. מדרגה מאוד מאוד גבוהה, גבוה, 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 מעל הכל. אומר הזוהר הקדוש, לא בצעקת תליה מילתא, אלא בעתיקה תליה מילתא. המקום של אמנון. חבר'ה, מה קורה פה? כל פעם מחדש, משש. בעתיקה תליה מילתא, אומר הזוהר, שזה, התפילה לא הייתה מועילה פה. למה התפילה לא הייתה מועילה? כי עם ישראל באמת שקוע במ"ט שערי טומאה, זה לא יעזור. עם ישראל נגאל, וים סוף נבקע לעם ישראל ולא למצרים, בגלל שבקריאת ים סוף התגלה אור מעתיקה קדישה גבוה מעל גבוה, שהוא לא מסתכל בכלל על העוונות ועל החסרונות של עם ישראל. הבנתם? ולכן, למרות שהמלאכים אומרים, מבחינה חיצונית הם נראים אותו דבר, הקדוש ברוך הוא יקרא את הים לעם ישראל, ולא למצרים. הפנימיות התגלתה, לא הנגלה. זה מסביר רק בדיקה, זה מסביר הרבה אמירות חז"ל ביחס לקריאת ים סוף. למשל, אומרים חז"ל, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי במראות המרכבה. קראנו את מעשה מרכבה השבוע במכינה. איך יכול להיות ששפחה, ביני לבינכם, שפחה זה שפחה. היא ראתה יותר מיחזקאל, הגיעה למדרגת נבואה יותר מיחזקאל הנביא, יותר ממעשה מרכבה. מה התשובה? התשובה היא כן, לא מצידה הפרטי, אלא בגלל שבקריאת ים סוף התגלתה המדרגה הפנימית של עם ישראל. חבר'ה, אתם איתי? כן. שועה, מה רצית לשאול? אין בו אותו עניין כמו של סדום, אבל בסדום היה צריך 10 טובים כזה. גם במצרים היה 10 טובים. מה? לא. לא. אני רציתי לגעת בנחשון עוד דקה, אבל זה לא דומה. לא דומה לסדום. סדום זה גויים. כן. עוד. אז מובן עד עכשיו. אני חוזר, שוהם, שאתה ערני, יש לך שאלות טובות. אתה רואה איזה מזל שהערתי אותך, תראה. מה לגבי שנאמר כבר מראש, שבריאת העולם כבר נקבע כבר לגבי קריאת ים סוף שתהיה. לא רק בבריאת העולם. כמה דברים, לא משנה. גם כתוב בפרשת שמות, ואני הכביד את ליבו ורדף אחר. אתה רואה שקריאת ים סוף זה שלב ביציאת מצרים. אני רוצה שנייה לחזור לנחשון בן עמי. אם אני, לפי מה שאמרתי עכשיו, שהקדוש ברוך הוא לא הסתכל על זה שעם ישראל שקוע במ"ט שערי טומאה, למה היה צריך שנחשון בן עמינדב יקפוץ למים? יש איגרת מאוד מעניינת של הרב קוק, שהוא בדיוק נוגע בנקודה הזאת. הוא אומר ככה, גם הניסים הכי גדולים
גם הניסים שהם לא מסתכלים על הבחירה החופשית של עם ישראל, הם צריכים את ההתחלה של המסירות נפש של עם ישראל. הרב קוק אומר את זה ביחס לחלוצים. הוא אומר איך הם, שהם היו לא צדיקים גדולים, איך הם מביאים גאולה לעם ישראל. הוא אומר, בזכות מסירות הנפש שהייתה להם. באמת אתה רואה אצל מי שילך לבית הקברות בדגניה, על שפת כנרת, אתה עומד נפעם, יש שם ילדים, תינוקות שמתו בקדחת, ואנשים הלכו ומסרו את נפשם. מסירות נפש תמיד גורמת להופעת ניסים. אומרת הגמרא, ראשונים, מפני מה הקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים, ולנו הוא לא עושה? היו מוציאים את הסנדלת וכבר היה יורד גשם, ואנחנו יומיים מתפללים ולא יורד כלום. אומרת הגמרא, בגלל שהם היו מוסרים את נפשם על קדושה. המסירות נפש זה מין פותחן כזה, שפותח את הופעת האורות הכי גבוהים. ולכן למרות בעתיקא תליא מילתא, היה צריך את הפעולה הראשונית הזאת של נחשון. תקנה, שהייתם אמורים לדעת אותה. טוב, עם ישראל יוצא ממצרים אומר את שירת הים. שירת הים, כמו שאמרתי, התפרצות של הפנימיות של עם ישראל. מה זה שירה? עוד נגיד, יש כמה דברים בשירה שצריך לדקדק בהם, אבל לפני כן אני רק רוצה לומר, מה זה שירה? הרב קוק מדבר על דיבור, זמר ושירה. דוד המלך אומר, זמירות היו לי חוקיך. אומרת הגמרא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה קורא לתורה שלי זמר? מכשיל אותו בדבר הלכה. אם התורה זה לא זמר, אז מה היא כן? שירה. ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, מזה לומד הרמב"ם שיש מצווה לכתוב ספר תורה. התורה נקראת שירה, לא זמר ולא דיבור. מה ההבדל ביניהם? אומר הרב קוק, גם דיבור, בטח דיבור, דיבור זה הצד האינטלקטואלי של האדם, בא לידי ביטוי בדיבור, אדם לנפש חיה, לרוח ממללה. דיבור זה מדרגה בהופעת הצלם אלוקים של האדם, לעומת בעלי החיים, והוא פונקציה אינטלקטואלית שכלית. הזמר זה מדרגה אחת מעל זה. שירה זה כבר משהו אחר. זה שפה אחרת. זה התפרצות של משהו יותר עמוק מהדיבור והזמר. כשעם ישראל מגיע חוצה את ים סוף, מתפרצת שירת הים. כי כל העניין שם זה גילוי הפנימיות. הבנתוס? חבר'ה, הבנתם מה טלגאוקר, הבנת? לא? לא. אז תגיד, תשאל, אני אסביר עוד פעם. תראה, יש מצבים, כל החיים שלנו מתנהלים על פי השכל. יש רגעים מיוחדים, אתה תפגוש את זוגתך שתחיה, פתאום אתה תתאהב בה. נגד כל ההיגיון, השכל והזה יגידו לא, אבל לא יעזור. אתם יודעים, לפעמים אני הרי מחתן הרבה בוגרים, נכון? אני יושב כבר שנים, אתה יושב פעמים מול זוג, אתה אומר לעצמך, מה הקשר בינו לבינה? שום קשר אני לא מוצא שום היגיון בקשר הזה. מתחתנים, תאהבו. יש צדדים באדם שהם מעל השכל, מעל ההיגיון. מה שהיום קוראים לזה גם כן, היום הבינו, פעם הרי היו מבחני אינטליגנציה, נכון? היו עושים פסיכומטרי, IQ. היום הבינו שזה לא כל הסיפור, כי גם צריך אינטליגנציה רגשית. בן אדם יכול להיות אלוף העולם במתמטיקה, אבל אתה לא יכול לעשות עם זה כלום, כי הוא לא יודע להתנהל עם אנשים. קיצור, שירה, מה זה שירה? תראה, שירה זה לא השירים נותן לי איזה זמר ששר שירים, שהוא מספר לך סיפור תוך כדי זה. יש כל מיני זמרים, אני שומע, מספרים, הלכתי לפה, הלכתי לשם, חזרתי מפה, והצמיד לזה מנגינה. זה לא נקרא שירה. שירה, הרב שוק במכינה, אתם מכירים אותו? יש לו ספר שירים. הוא והחברים שלו, צריך להיות פרופסור כדי להבין מה הם אומרים שם. אתה לא מוצא את הקשר בין המילים, אבל זה שירה. זה שפה של אחרת. זה לא השפה הרגילה. אתה אומר?
בקיצור, אז זה מה שכתוב שבקריאת ים סוף הגיעו למדרגה של שירת הים. שירת הים. בתוך שירת הים יש פסוק אחד שהוא פסוק מפתח להבנת כל הסיפור של יציאת מצרים. כתוב, השירה להשם כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. איך אני יודע שהפסוק הזה הוא פסוק מרכזי? איך אני יודע? השירה להשם כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. איך אני יודע שהפסוק הזה שונה מכל שאר הפסוקים של שירת הים? כי מרים, כשהיא חוזרת, נכון? ותיקח מרים את התוף בידה, על איזה פסוק היא חוזרת? ותען להם מרים, שירו להשם כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. אומר רש"י במקום שזה היה הניגון החוזר. זה כמו שאתה אומר, איך? פזמון כזה, כן, נו, אבל תן דוגמה. מה? כן, תן דוגמה לפזמון. למשל אתה אומר, נו, כאילו עולם חסדו, דוגמה, אבל לא, אני רוצה איזה שיר. לך דודי, יפה, שואב, יפה מאוד. חוזרים כל בית על בואי קלה, יפה, השיר על אומר הנציב, תראו איזה הסבר נפלא, שואל הנציב, למה דווקא הפסוק הזה? מה יש בפסוק הזה? אומר הנציב, פה תמון כל הסיפור של יציאת מצרים. כי במצרים הייתה תפיסת עולם של סוס ורוכבו. מה זה סוס ורוכבו? יש סוס, שהוא מוביל. הוא גם העובד, הוא העבד. מעליו יש אדון רוכבו. ולרוכב, זה היה תפיסת המצרית, ומעל הרוכב הוא נהפך להיות סוס לזה שמעליו, טק טק טק, עד שמגיעים לפרו, ופרו הוא אלוקים, לי יוריב, אני עשיתיני, הוא עושה את עצמו. תפיסת עולם שכולה טכנית, מכנית, עולם הטבע. התפיסה הזאת טבעה בים. התרבות, אתם מבינים? השיטה, ההסתכלות על העולם של אדון ועבד, כל זה, הבן אדם זה מכונה, ולכל מכונה יש מעליו אדון. התפיסה הזאת טבעה בים. זה מאוד מעניין, כי את אותו מסע אנחנו גם עוברים בליל הסדר בעצם. המסע של תפיסה של יציאת מצרים, זה תפיסה של אלוקים, שם הוויה לא יודע פרו, לתפיסה שבן אדם הוא לא סוס, אלא יש בו משהו שאר רוח, שהוא מעבר לבעל חיים שחורש באדמה. טוב, אין לנו הרבה זמן, יוצאים מים סוף. ומה קורה אז? קוראים כמה דברים מעניינים, אבל אני רוצה להתמקד בנקודה אחת. תראו מוריי ורבותיי, יוצאים מים סוף, מתלוננים. ויסע משה את בני ישראל מים סוף. למה ויסע? מישהו יודע למה ויסע? בכוח. למה? בגלל ביזת הים. לא רצו ללכת. יש כסף. לא רצו לעזוב. ויצאו למדבר שוב וילכו 3 ימים במדבר ולא מצאו מים. 3 ימים עם ישראל החזיק מעמד בלי תלונות. 3 ימים. מגיעים למראה, מתחילים להתלונן, ועברו מראת ולא יכלו לשתות מים ממראה כי מרים הם, על כן קרא שמה מראה. וילונו העם על משה לאמור, מה נשתה? ויצעק אל השם ויורהו השם עץ, וישלח אל המים וימתקו המים, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. מוריי ורבותיי, מה זה שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו? ויאמר אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך ושאר בעיניו תעשה, ושמרת את כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני השם רופאך. אומר רש"י במקום, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, במראה נתן להם מקצת פרשיות של תורה שהתעסקו בהם, שבת ופרה אדומה ודינים. מה הסיפור של מראה? ולמה 3 ימים? עכשיו אני רוצה להציע לכם 2 פירושים, אחד מהם זה חידוש שהתחדש בבית מדרשנו, ונתחיל קודם כל עם הראשונים. תראו, הפשט. והורהו השם עץ, וימתקו המים, כל הסיפור הזה מזכיר לנו קצת, ככה אומר הזוהר, אישה סוטה. אישה סוטה. אומר הזוהר, לוקחים אישה סוטה, הרי לוקחים מים,
מים המערערים, שמים שם עץ, מים מרים. אומר הזוהר, בנקודה לפני, מים סוף ממשיכים למעמד הר סיני. מי יכול לקבל תורה? רק מי שהוא לא פגם בעוד ברית קודש, מי שלא עם המצריות שם. הייתה שם בדיקה של עם ישראל, ככה אומר הזוהר. ג' ימים הוא סובב אותם, כמו שהיו מסובבים, הגמרא מסכת סוטה אומרת, שהיו מסובבים את האישה הסוטה במקדש מקצה לקצה. ובדקו אותם, ככה אומר הזוהר. אני רוצה להציע בפניכם הסבר באמת נפלא, אני חושב, ויש בו הרבה מן האמת. כי גם שם נותן להם מצוות. תגידו לי, חשבתם, למה משה כל הזמן אומר לפרעה, נלכה לדרך 3 ימים? נכון? הוא לא אומר לפרעה, אנחנו הולכים לבלישו. הוא כל הזמן אומר, נלכה לדרך 3 ימים. איפה אותם 3 ימים? פה. פה אתה נפגש עם אותם 3 ימים. מה קורה באותם 3 ימים? מה הסיפור של 3 ימים? אני חושב, מוריי ורבותיי, תקשיבו טוב. אפשר להתווכח איתי, לא כדאי. כשמשה רבנו אמר לפרעה, נלכה לדרך 3 ימים, תשמע, תוריד לי פה את המעיל הזה, זה מסתיר לי פה את הקהל הקדוש. נלכה לדרך 3 ימים, הוא לא רימה את פרעה. כי גם משה רבנו לא ידע מה יקרה אחרי 3 ימים. שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אם עם ישראל לא היה מוכן לקבל מקצת מצוות של התורה, אולי הם היו חוזרים למצרים. אתם שומעים? זאת אומרת, אחרי 3 ימים, הרי בסוף, מה אתה צריך? אתה צריך שעם ישראל ישתף פעולה. נכון? דיברנו על זה שהיו יכולים לצאת אחרי 400 שנה, לא רצו, דחו את זה בעוד 30 שנה, 430 שנה. אתה בסוף צריך תמיד אומרים, הרי שחייל בצבא, הוא לא רוצה לעשות, הוא לא יעשה. הוא ישכב על המיטה, יגיד, לא רוצה, מה תעשה? תרביץ לו, תקה אותו, תכניס אותו לכלא, תחזיר אותו, בסוף ישחררו אותו. בן אדם שאין לו מינימום של מוטיבציה, אתה עוזב אותו. אם עם ישראל לא ירצה, לא רוצה להמשיך להר סיני, ולא רוצה מהר סיני לארץ, לא רוצה. היה חוזר למצרים, היו מחכים עוד דור. 3 ימים האלה הם קריטיים, בסופם אתה מגיע למראה, שמה עם ישראל מקבל מקצת מצוות כדי לבדוק האם בכלל הוא מוכן באמת ברצון שלו להגיע להר סיני. אלמלא זה, יכול להיות שהוא היה חוזר. הם מחכים. הבנתם? דבר מאוד מעניין. שם ניסהו! זהו 3 ימים לא סתם ניסהו, גם עם פרה אדומה של... כן, נכון. אמרתי בהחכמה ממנו. כן, נכון. בדיוק, ללכת על הצד הכי קשה של התורה. טוב, אחר כך אנחנו מגיעים לפרשת המן, ובסוף אני אדבר על עמלק. אתם יודעים, אני אדבר קודם על עמלק. בסוף הפרשה אנחנו מסיימים עוד כמה דקות, אחר כך נחזור למן. ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. לפי מה שעכשיו אנחנו אמרנו, מדובר לפני מעמד הר סיני, נכון? לפי הפשט, כאילו. ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. עכשיו תחשבו, עם ישראל יוצא ממצרים, מסכנים, עם של עבדים, ופתאום בא איזה עם מסודר, נלחם איתם, בתוך אותם 40, מי יכול שם בכלל לעשות משהו? יהושע מנהיג את עם ישראל, ומנצחים את עמלק. למה עמלק מופיע פה? אנחנו עוד פעם, התורה תדבר על עמלק, בסוף פרשת כי תצא, זכור את אשר עשה לך עמלק, בדרך בצאתכם ממצרים, ואתה עייף ויגיע ולא ירא אלוקים. ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. ויאמר משה ליהושע, בחר לנו אנשים, יצא ילחם בעמלק. ויאמר השם למשה, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע, כי מחר אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. למה עמלק מופיע פה? לפני מעמד הר סיני, בין יציאת מצרים לפני מעמד הר סיני. רפו ידיהם בתורה, נכון, אומרת כך, רפידים שריפו ידיהם בתורה. היה ריפיון. עמלק ניצל את ההזדמנות שרפו ידיהם בתורה, אבל עמלק זה שיא הרוע בעולם. כן. מה אכפת לך שיצא עם ישראל ממצרים? לא עשו לך כלום, לא כלום. נכון. יאללה, יש הזדמנות. עכשיו אני רוצה, נכון, יפה מאוד, יפה אמרת. מה אתה אומר? כן, בדרך מעבר. כן, זה אני אמרתי, עוד נחזור על זה. אבל, תראו, ההסבר על פי הפנימיות, אני יותר מדי מלמד אתכם פה פנימיות, אני מקווה שאתם לא מצטטים אותי,
זה בינינו. לפי הקבלה, עם ישראל אומר, לפני כן, היש השם בקרבנו עם עין. מה זה עין? והחוכמה, מאין תימצא חוכמה, מה זה עין אז? כתר, נכון? כתר. האם יש השם בקרבנו עם עין? האם האלוקות מתגלה בחיים שלנו הרגילים? או עם עין, הכוונה היא רק בעולמות העליונים. אומר להם הקדוש ברוך הוא, בוא אני אראה לכם. מה עמלק נלחם בהם, ובלעדי הקדוש ברוך הוא לא היו מנצחים. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא רק בשמי מרומים, אלא מנהיג אותנו פה בארץ. זה הסבר. יש מה להעריך בו. אני רוצה לעבור להסבר השני, השלישי בעצם, שכבודו הזכיר, כתבתי עליו בריחות רבה בספר קדיש אחרון. עמלק מזהה, מילת המפתח פה, בדרך. דרך אגב, זה שמעתי ממניטו. זה מתחיל עוד עם יעקב, ששרו של עשיו נלחם בו בדרך, כשהוא... יש איזשהו מהלך שעמלק, ראשית גויים עמלק, הוא מבין שאם עם ישראל מגיע למעמד הר סיני, ואם התורה הוא נכנס לארץ ישראל ומקים פה ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה הסוף שלו. לכן הוא עושה כל מאמץ למנוע את עם ישראל מלהגיע לארץ ישראל. בדרך בין יציאת מצרים לבניין בית ראשון, בדרך בין גלות בית ראשון לבניין בית שני, עוד פעם מופיע עמלק. מי? המן, זרע עמלק. ובפעם השלישית, בדור שלנו, הנאצים יימח שמם, תוקפים אותנו, בדיוק כשאנחנו בדרך, הרצל והציונות מתחילים לחזור, תוקפים אותנו. תמיד שאני נותן את השיחה הזאת, מישהו קופץ ואומר, אבל היה עוד התנגשות עם עמלק, שאול. אבל זה שונה, כי בשאול אנחנו יזמנו, זה שונה. עמלק רוצה למנוע מעם ישראל לממש את יהודו בעולם. בדרך הוא תמיד יעקב. אבל עוד פעם, על פי הקבלה, יש פה דבר מאוד מעניין. כותב את זה הרמח"ל בספר הגאולה. אומר הרמח"ל ככה, תקשיבו טוב, וזה מאוד עמוק, אולי אני אעריך בזה פעם הבאה. אומר הרמח"ל, יש הנהגה של עם ישראל בגלות. כל מקום שגלו ישראל, גלתה שכינה עמהם. והשכינה הזאת מתנהלת בכל מיני מצבים עם עם ישראל, אבל בגלות. ויש שכינה שחוזרת עם עם ישראל לארץ ישראל, ששם זה הנהגה אחרת לגמרי. אותם מלאכים שליוו את יעקב אבינו, מתחלפים בארץ ישראל במלאכים אחרים. אומר הרמח"ל, הנהגה זה השגחה. כשעם ישראל נמצא בגלות, יש השגחה אלוקית על עם ישראל, אמנם בצורה מאוד מינימלית, אבל יש השגחה. וכשאתה מתאר את זה ככה, תסתכלו לי על הידיים, זקוף, שיש חלונות, הוא אומר ככה, החלונות של הגלות היו פתוחים, הנהגה של שכינה בגלות, והם לאט לאט נסגרים, ונפתחים ההנהגה של... אבל לשנייה אחת שניהם סגורים, הסתר פנים מוחלט. אתה מבין? הסתר פנים, הרגע, השנייה הזאת, שעוד לא נכנסנו להנהגה של ארץ ישראל, אבל יצאנו מההשגחה של הגלות, זה הזמן שעמלק תוקף אותנו. מעניין. דומה. גם מתיישב. עד כאן. עכשיו אני רוצה לעבור למן. בפרשה שלנו מופיע המן. המן גם קשור לט"ו בשבט. למה? קודם כל, מה העניין של המן? מוריי ורבותיי, יסוד שחזרנו עליו הרבה מאוד פעמים. ישנם 3 הנהגות אלוקיות. הנהגה אחת זה הנהגת מצרים. מה קורה במצרים? יש את הנילוס, אין גשם. הנילוס אוטומטית, השיבר פתוח, לא צריך להתפלל. הכל טבע. ויש את ההנהגה של המדבר. הכל נס. המן, עוד מעט נדבר עליו. וההנהגה האידיאלית זה הנהגת ארץ ישראל. מאמין בחי אלוקים וזורע. זאת אומרת, גם ההשתדלות של האדם וגם
הבנה שהקדוש ברוך הוא מוריד את הגשם. כתוב, בארץ אשר השם דורש אותה מראשית השנה עד... יפה מאוד, יפה מאוד, נכון, בדיוק, כתוב, הגמרא אומרת בברכות, והיה אמונה תיתך חוסן נשאר המדעת, אמונה זה סדר זרעים שמאמין בחי אלוקים וזורע. אתה צריך לזרוע, אם לא תזרע לא יצמח כלום, לא יהיה ניסים. אבל אתה מאמין שהקדוש, אתה צריך להתפלל על הגשם. עכשיו, תראו, כשעם ישראל יוצא מהנהגה של מצרים, הוא צריך לעבור תיקון. מה התיקון? המן. המן זה הכל נס. אסור היה להותיר מהמן עד הבוקר. עכשיו תגידו לי, בן אדם מסוגל ללכת לישון, יש לך משפחה, יש לך ילדים קטנים, בלי אוכל במקרר. זה ניסיון, הרי התורה אחר כך אומרת, אשר ניסחה את המן, המן זה ניסיון גדול, ללכת לישון ואתה לא משאיר שום דבר. זה הנהגה ניסית פלאית של צדיקי עליון. מספרים על הבעל שם טוב הקדוש, שהוא לא היה הולך לישון אם היה לו מטבע בכיס. היה נותן אותו לצדקה, אבל מחר מה יהיה אוכל? הקדוש ברוך הוא ידאג לי. פעם אחת נתתי על זה שיעור, אז אמרתי לתלמידים, היו דווקא מבוגרים, אל תנסו את זה, כן? בן אדם נורמלי, צריך לדאוג שיהיה לו אוכל במקרר, אל תחשוב שאתה בעל שם טוב. אחרי השיעור ניגש אליי בן אדם, אמר לי, תשמע, הרב, אני יותר גדול מהבעל שם טוב. למה? הבעל שם טוב היה הולך לישון, יש לו 0. נכון? אני הולך לישון עם מינוס. אבל זה ההנהגה של המן. המן הוא בא לאזן את החשיבה שאין אלוהים, הכל, הפרנסה זה תלוי רק בי, לא נכון. זה ההנהגה של מצרים, ההנהגה האידיאלית של ארץ ישראל. איך קשור לט"ו בשבט? תראו, פלא פלאים, עבדכם הנאמן, בחוברת של ט"ו בשבט, נקרא את זה בעזרת השם ביום רביעי בערב, נכון? עושים תיקון זה. אפשר, כבודו יכול להביא? כן, יש לי פה, אני אביא פה תרומה. לא, צריך באמת להביא. אבל כתוב על המן בפרשה שלנו, תראו דבר מאוד מעניין, כתוב בפרשה שלנו על המן, דרך אגב, כולם קוראים את פרשת המן, נכון? מחלקים עכשיו בקבוצות הוואטסאפ, סגולה, הנה, סגולות. תראו, כתוב על המן, ויקראו בני ישראל את שמו מן, והוא כזרע גד. לבן וטעמו כצפיחית. מה זה זרע גד? עכשיו תקשיבו טוב, חידוש פלא פלאי. אומר הזוהר הקדוש, למה קראו למן גד? עכשיו תעזבו את הפשט, יש לזה רש"י וזה, עזבו את זה. אומר הזוהר, זה מזכיר את שבט גד. מה שבט גד קשור לזה? אומר הזוהר, שבט גד נחל מחוץ לגבולות ארץ זבת חלב ודבש, נכון? דן, גד וחצי המנשה. ראובן, גד וחצי המנשה. מחוץ לגבולות ארץ זבת חלב ודבש. אומר הזוהר הקדוש ככה, עם ישראל היה במדבר סיני. כשאתה אוכל, מה שהפרי או החיטה או אני לא יודע מה ספג מהאדמה, אתה מכניס לתוכך. אם אתה נמצא בחוץ הארץ, האדמה טמאה, אז הדור הזה שהולך לקבל את התורה, יקבל אוכל עם טומאה שספוגה באדמה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד להם מהשמיים. אבל אומר הזוהר, הכתוב אומר, שהם אכלו את הגד עד בואם עד ארץ נושבת, נכון? נכנסו לארץ ישראל, הפסיק המן. למה? אומר, כי בארץ ישראל היא ארץ קדושה. האדמה קדושה. אז אתה אוכל, אתה סופג לתוכך מקדושת הארץ. כמו שתמיד הרב צידה היה אומר, שאנחנו אומרים, ונאכל מפריה ונשבע מטובה. משה רבנו אמר את זה. בשביל זה אתה נכנס לארץ ישראל, לאכול ומפריה. בגלל שבארץ ישראל, להבדיל, מחוץ לארץ, יש קדושה בפירות. הבנתם? זה מובן? תל גאוקר. רעיון מעניין. המן ירד מן השמיים כדי שהם לא יספגו, אבל בארץ ישראל לא צריך. פלא פלאים. היית חושב שהמן זה מדרגה יותר גבוהה מהאוכל של ארץ ישראל? אומר הזוהר, לא. כל העניין של ט"ו בשבט, בזה נחזור בחזרה לט"ו בשבט, אנשים אוכלים פירות יבשים מטורקיה. אבסורד.
בדיוק הפוך. כל העניין של ט"ו בשבט זה לאכול מפירות הארץ ולברך עליהם ולדבר. כל העניין זה גם בכלל לא רק האכילה, אלא האכילה שצמודה לדיבור. בסוד, מטבע של ברכה. אבל אני עכשיו לא אלמד אתכם מה זה מטבע של ברכה, כי זה ממש קבלה וממש זה יעשו לי צרות. אבל תסתכלו בחוברת, תראו שעל כל פרי יש דיבור, יש פסוקים. צריך להגיד גם את זה וגם את זה. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ואתכם ואת כל עם ישראל, שנזכה לאכול מטובה ולסבוע מטובה, ושנזכה לכל הברכות, כי מצאתך מארץ מצרים ארצנו נפלאות. תראו, אני רוצה להגיד לכם עכשיו, אני מתלבט, בדרך לפה שמעתי, כל הזמן מדברים על טראמפ אומר ככה, אמר ככה, זה הזוי שהוא אומר בכל רם, מה שפה אתה לא מעז להגיד. אני שואל את עצמי, האם זה טוב או רע? אתם מבינים? כאילו... כן, מה אתה אומר? נוצרים זה ישמעאל, לא? לא. נוצרים זה אדום. לא יותר גרוע. הלכה השאלה. אדום יותר גרועים מהמוסלמים, כי הרמב"ם אומר על האסלאם שהם... הוא אמר לנו שיש שם שליטה של ארצות הברית. מה? הוא רוצה שארצות הברית ישלוט בליצמן, לא ישראל. אין בעיה. אני לא יודע מה, תראה, כרגע המצב הוא שלא, אף אחד פה לא העלה בדעתו שזה דווקא... אבל יש איזה פגם שהגוי הזה צריך ללמד אותנו. טוב, מוריי ורבותיי, תודה רבה לכם על ההקשבה. רבי חנניה כשהיה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.